בלילה לא קרה שום דבר, היה לילה רגיל. בבוקר התעוררנו לריח של עשן והצעקות של הילדה. אני כאילו, בעלי קם, התחיל לחפש דרך מילוט. אני רצתי לילדים לחדר. אני הורדתי אותם לרצפה בשביל לנשום את מה שנשאר מהחמצן שם. והוא חיפש, ואז הוא נכנס לחדר בעלי, לקח את הילד הגדול, ויצא איתו, אחרי זה הוא חזר, לקח את הילדה, ואז הוא חזר לקחת אותי, זאת אומרת, הוא הציל את כולנו, אם לא בעלי, אז אני לא יודעת מה היה קורה לנו. זה היה משהו כמו פחות מחמש דקות אפילו. זאת אומרת, איך ששמנו לב, התחלנו לפעול, כאילו, לא צריך להסביר את זה אפילו, כנראה אינסטינקטיבית או משהו. זאת אומרת, הוא התחיל לחפש דרך מילוט, אני כאילו תפסתי את הילדים. אנחנו הבנו שכנראה השריפה מגיעה מכיוון הסלון, זאת אומרת, לא ראינו כלום חוץ מהשן ויש כתום בעיניים. והוא כנראה נשם הרבה יותר מני השן. אתם ממש התעוררתם לאש? אנחנו התעוררנו, כן, לאשן, לגיצים. אני ראיתי כאילו, הדלת כנראה נפתחה לנו קצת בחדר, ואצל הילדים מהאשן, מהאש כאילו שהתחילה להתפשט. וכשקמנו ראיתי פשוט כתום בעיניים, זאת אומרת חושר בתוך הבית, אני לא ידעתי בכלל שהבוקר הגיע כבר. זאת אומרת, ניסיתי אפילו להדליק את האור בלי להבין בכלל שאין אור בבית. הוא הציל את כולנו והוא הוציא אותנו בלי לחשוב פעמיים וגיבור גדול. אני מתה לראות אותו ואני לא מצליחה לצאת עדיין מהחדר. קשה לי לתאר במילים כאילו, מה... אין, אני לא מצליחה לתאר בכלל מה קורה לו. הוא פתח את הדלת והשכנה ליד פתחה, כאילו, את הדלת נכנסנו אליה. אוקיי. ואז כבר, אחרי שישבנו אצלה, הוא היה ממש כאילו, הוא היה בפאניק, הוא היה בשוק, הוא לא הבין בכלל מה קרה. זאת אומרת, הוא פעל בצורה כל כך מהירה בלי להבין, בלי להקל בכלל מה הוא עושה. ואז הגיעו הכבאים והוציאו אותם. לא נשאר שום דבר מהסלון. אני עוד לא הכרתי, כאילו, מוזר לי בכלל לחשוב על זה, לא... לא נכנס לי בראש עדיין. כאילו, מה שהצליחו להציל, הצילו, אני מאמינה. יש שם אנשים עכשיו שעוזרים לנו קצת להוציא דברים. בגדול, הסלון, כאילו, אין כלום, לא ספות, לא שולחן, שום דבר. למזלי, יש לי, לבעלי יש אח והאישה שלו, שהם בלי לחשוב פעמיים, פשוט אמרו שאנחנו הולכים להיות אצלם בזמן הקרוב. אז כן, ברוך השם, יש לי מי ללכת.